It's gone. You both know what's at stake here. There isn't much road left. Take the bloody shot. שלום. בסרטון זה אנחנו נלמד איך מעצבים פסקול לסרט. ואני חושב שהדרך הכי טובה לעשות את זה, זה פשוט לפרק את התהליך לגורמים. את העבודה ביצענו באמצעות תוכנת Pro Tools 10, שהיא היום הסטנדרט באולפני העריכה ובתחום הפוסט-פרודקשן. אז כפי שניתן לראות, אנו נמצאים בחלון האדיט בתוכנה, ולפנינו ערוצי השמע של כלל הפרויקט. שימו לב שניתן לראות את הסרטון גם בחלון הפריוויו וגם ברצועת הזמן, שמסייעת לנו לסנכן את האודיו לנקודות זמן מדויקות. במצב התחלתי נתון, נריץ את הפרסומת כמה פעמים וננתח את האלמנטים הנדרשים להנפשה. בעל ניסיון ידע להבחין מה יעבוד הכי טוב להמחשת התמונה, כשמדובר בבחירת האפקטים, המוזיקה והקריינות המתאימים לעלילה והאווירה בצורה הטובה ביותר. בכדי להבין איך זה נעשה, בואו נשמע בסולו רק את האפקטים. שילוב אלמנטים נחוץ לפעמים בכדי ליצור סאונד המחשה אחד. לדוגמה, אם ברצוננו ליצור סאונד של ירייה, לפעמים ניתן להוסיף על זה סאונד נוסף כמו של רעם במקרה הזה, ואז אנחנו מקבלים סאונד אחד שהוא הרבה יותר חזק ובעל אימפקט גדול יותר. עכשיו בואו נשמע את מוזיקת הרקע של הסרטון. פרסומות מסוימות יכולות להכיל מספר קטעי מוזיקה כשכל אחד מן הקטעים מלווה תחושה או אווירה אחרת. וכמובן העריכה ביניהם מתבצעת בהתאם. לאחר שסיימנו לערוך את המוזיקה, את האפקטים ואת הקריינות, בעצם נשאר לנו שלב המיקס. לפעמים, במקרה שאפקט ומוזיקת רקע או לחילופין הקריינות אינם משתלבים, הפתרון מצוי בהחלפה או בשינוי נקודת הסנכרון, בכדי להביא להתאמה בין שלושת הגורמים. טוב, בעצם כמו שאתם רואים, תחום הפוסט-פרודקשן הוא מרתק, מענה, ויש בו המון המון מקום ליצירתיות.